יוגב אוחיון, בלאט מקבל את הכדור. פלדין בחוץ. הולכים עכשיו לזריקה חצי מרחק, מחטיא את הכדור הזה אורנס. ירושלים טסה קדימה. פלדין בפינה. יוגב אוחיון הולך לבלאט ויעשו את זה מסודר. אורנס חוסם לו. מרימים את הכדור הזה. העדיפה טובה של שון ג'ון. מפקד על פלדין. לחש שם. 10 לשון ההתקפה. עכשיו תחל ההתקפה של חולון. הובר מזהה את החור הזה כדי לחדור. טיישון תומאס מגיע מאחור. וואו. רודף את זה. יופי של עבודה. ירושלים עכשיו עם אוחיון. תומאס. בלאט. אורנס לוקח את זה. אוחיון. מרחוק וזה נכנס לשלוש. יוגב אוחיון. שלו, יד טובה, שון ג'ון. על תומאס. גם זה נכנס. הולכים דרך קולצ'וב. וולדן. אפשר ללכת פנימה. המוגזמות. נופן, וולדן. העבירה תוקף. אנחנו רוצים לראות משחק הרבה יותר אגרסיבי, עם פחות שריקות. אנחנו רואים את הפלייאוף ב-NBA. פתאום האגרסיביות עלתה ועוד פעם הוא משתחרר. מגיע לזריקה, הכדור הזה נעדף פעם אחת. וולדן זוכה בו. חולון קדימה, שון ג'ון. אוחיון. הנה הוצאה לשלשה, וקולע את זה מדויק. תמיר. בלאט עכשיו. גם ג'קובן בראון בחמישייה. הנה בלאט, להמערכת. ניסיון ראשון שלו ללכת פנימה. עוד ניסיון, כדור חוזר שלו, והנקודות. ראית, כשהמארה מקבל את הכדור באזור קו העונשין הוא מרגיש הרבה יותר דונה מאשר כשאורנס קיבל את הכדור כמה פעמים. ריינולדס. עטיפת כדור, פלדין שם, אבל ריינולדס מצליח להשתלט על הכדור. לשלומי ארוש, עוד אסיסט של ארוש. הפעם לא מצליח לסיים את זה, והנה עכשיו גומר עניין שון ג'ון. הרס לו אסיסט. פלדין. סטודמאי. וולדן עכשיו עם ריינולדס. בלאט איתו. לוקח את הזריקה וקולע. סקוטי ריינולדס מגיע טוב למשחק. ההרכב הנמוך של חולון לעומת ההרכב המאוד מאוד גבוה של ירושלים. אבל ירושלים בכלל לא מנסה לנצל אותו במשחק עם הגב לסל. וולדן כדור חוזר, עבירה ג'קובן בראון. פלדין. בלאט. מדויק. לשלוש. אנחנו שוב שוויון 29, שעון 7:26. במשחק טוב מאוד שיש לנו כאן. לצערי שישי כאן בחולון. תומאס מחטיא. וקוואן ג'ונס קדימה, וולד חוזר. פלדין. בלאט מתרומם, לא סוגרים אותו, אז הוא קולע, הוא אוהב את הזריקות האלה. 11 נקודות, הלו. כן? לא הולך בפוסט-אפ, פעם שנייה כבר תשון תומאס לא מצליח לקלוע בפוסט-אפ, אז תמיר בלאט אומר אני זאת. וקוואן ג'ונס. גם הוא לא מבצעת חדירה לכיוון הצבע, קוראים דברים טובים. או צעד וחצי, או מסירה החוצה לשלשה. כדור חוזר, דריון אדקינס. ראשון תומאס לא בעניין. ברבע הראשון, ב5 דקות הראשונות. בלאט. עוברת את דקוואן ג'ונס, אבל מחטיא. ריבאונד של ג'ונס. שולח את... זהו וולדן. נשמר על ידי בלאט, שמחון בפינה. ג'ונס בפינה השנייה, וולדן לבד. מחטיא, ריבאונד אורנס. 5 מ-7 מהשדה.
בשקט הנפשי שלו, זהו וולדן. ארוש. אדקינס וסובב שם את ליאור אליהו, עודד משתגע מזה. וולדן נפצע. בלאט, עבירה עליו, וולדן עושה אותה. 3 בחוץ. וקוואן ג'ונס שם, כדור חוזר. איזה גובה הוא הולך. מרימים את זה לאדקינס. איזה יופי, ריינולד. מה, העובדה שכשוולדן הפנטסטי יורד אל הספסל, עולה ריינולד, וכשהוא בכושר וכשהוא בעניינים גור, אתה רואה את ההמשכיות. כן, כן, ללא ספק. ירושלים יכולה להשוות, אולי לעלות ליתרון. הנה ג'קובן בראון, מעלה את ירושלים ליתרון. וולדן 2 שניות, שנייה לזרוק. וולדן מרים את הזריקה ומחטיא, ג'ונס עודף את זה. הטיפ הקטן הזה נותן את 44 על השעון. העבירה. עושים את זה בטלפון הזה וזוכים בשובר מתנה לאחת ממגוון רשתות. שתי דבר 4K אבל הקיר אוי ויי. אייפיינט של נרלט, מהיר, נקי ונוח. ספרינטר. מחצית שנייה, הנה וולדן. וקוואן ג'ונס. עבירה בזריקה. לא בלאט. על השמירה של האוז, זה בחוץ, כל שום ריבאונד. וולדן. ארוש. פעולה טובה, שלומי ארוש. 51 לאורחים. בלאט מקבל את זה. אורנס. הכדור הזה בחוץ, טיישון תומאס מתחת לסל. משיג את הנקודות שלו. נקודות ראשונות הערב. טוב עכשיו. קהל של חולון. אופנס. עכשיו חוגג. 2:35 עד סיומו של הרבע הזה. ריינולד. ג'ונס. וולדן. סדרה של ברטימור על שון ג'ונס. עד הסל הוא מגיע ועושה את זה יפה. הנה הכל פתוח, הכל כפ... ריינולדס. אדקינס. עוד כדור חוזר שלו, והנה הנקודות. פסק זמן עוד... יש לנו עוד 8 דקות, תוציאו לפועל את מה שדיברנו עליו במעבר. בצד השני בהפועל חולון, בניגוד למשחק הבית האחרון שגיא פניני הגיע להיכל טוטו, היום הוא חש בכאבים ולא הגיע למשחק. תודה, ואנשי ירושלים ניגשו כאן לגילי עובד במזכירות. זה קוואן ג'ונס. הוריד ל4 בלבד, הכל פתוח, ים של זמן לשחק כאן עוד ברבע האחרון. יותר מ7 דקות. תמיר בלאט. אוחיון. מדויק, יוגב אוחיון. מוזי ריינולד. שומר את חולון בתמונה, 12 נקודות, 6 סיטים מריינולד. עוד משחק טוב של השחקן הזה. אוחיון. לוקח את זה שוב יוגב, הפעם לא, ריינולד כדור חוזר. מזכיר לך שחולון הגיע לכדור הזה. ליסינג פרטי, זה אביס אקספרס. רויאל קינג מ-1,399 שקלים ומבצעים נוספים בסניפי המסרגז, כוכבית 3626. תומאס רואה את זה, חודר עד הסל, דנק ענק שלו. .48, בלאט לוקח את זה מרחוק, וואו! גשק גול. 3:35.
בלאט לוקח את זה. ההתקפה עכשיו ארוש, הכדור הזה בחוץ, עוד ניסיון שלו וזה נכנס. חולון הרימה ידיים, מלופפת בדגל הלבן וחוטפת עוד אחד. העסק גמור. לפחות, והיו גם משחקים לפני זה, 10 נקודות ומעלה ברבע רביעי, הוא עדיין בלי סל ברבע הזה. בלאט לוקח את זה. הנה אוחיון על וולדן. פלדין. עושה מן הכלל, ג'יימס פלדין. גם פלדין עם 26. גם פלדין כמובן. יוגב אוחיון, החמאנו לו על המון פעולות טובות בשני צידי המגרש. עבירה.